המותג המזוהה ביותר עם איגוד השיווק הישראלי הוא פרס איש השיווק של החודש, וכמובן איש השיווק של השנה. זאת ההוקרה המשמעותית והנחשבת ביותר אצל כל איש שיווק, כי היא ניתנת מהמקצוענים, מהקולגות, מאלו שיודעים לבחון ולהעריך מהלך שיווקי טוב, מקצועי ומוצלח. ועדת השיווק של האיגוד, המורכבת מאנשי שיווק בכירים ומנוסים, מקבלת מדי חודש בחודשו מועמדויות ראויות של אנשי שיווק החתומים על מהלכי שיווק מצליחים. הוועדה דנה בכל מועמדות, בוחרת את הראויה מכולן ומכריזה על איש או אשת השיווק של החודש. בסוף השנה, מתוך 12 הזוכים מדי חודש, בוחרת הוועדה ויחד איתה גם כל חברי איגוד השיווק הישראלי את איש השיווק של השנה. והשנה זו אשת השיווק. אנחנו מתכבדים להכריז שאשת השיווק של 2021 היא אשת עסקים ערבייה, ישראלית, נוצרית, בעלים ומנכ״ל של מפעל בתחום מאוד תחרותי, פעילה חברתית למען אנשים עם מוגבלויות ולמען הקהילה הגאה, פרסונה מיוחדת ופורצת דרך. פרס איש השיווק של השנה מוענק לג'וליה זהר, מנכ״ל ובעלים של תחינה אל ארז. שלום לזוכה בתואר אשת השיווק של השנה, מנכ״ל והבעלים של תחינה אל ארז, ג'וליה זהר, שלום. שלום וברכה. מעכלת את התואר? זה שמחה גדולה בשבילי באמת, וכבוד גדול. זה שבחרו בי, אין לי מילים. כן, טוב, חתיכת פרס קיבלת, זה צריך פה עזרה נראה לי, זה לא, לא סוחבים את זה לבד. נכון, פרס יפה. הרגשת את זה בה, ידעת שהשנה זו השנה שלך? לא, עדיין לא. אבל בסדר, אם התחלתי בדבר כזה יפה, אז זה אומר שהשנה כולה תהיה, מקווה גם, שתהיה יפה גם וטובה ומוצלחה. כן, אבל בכל זאת, מעבר לזה, יש כאן גם איזושהי חותמת, סביב ההצלחה שלך, סביב הדרך שהלכת אחריה, שכנראה הוכיחה את עצמה ונגעה בכל כך הרבה אנשים. מרגישה ככה? עבדתי מאוד קשה, באמת. לא היו לי דברים קלים כאילו, ולא חיים קלים, אבל העבודה הקשה הזאת כאילו הביאה תועלת, ויש לה הוכחות בחברה. ואני אישה שחברתית מאוד ואוהבת לעזור לחברה. אין לי באמת משהו חוץ מהאחריות התאגידית הזאת להגיד שאני כן רוצה שהחברה שלנו, הערבית במיוחד, תעלה מעל המים ונצליח כמו כל החברה החברה הישראלית וכמה החברות בעולם, כאילו, שנגיע באמת לממדים מאוד, מאוד טובים. דיברת על הקשיים, יש לך סיפור חיים ככה מרתק, צריך לומר. ספרי קצת על עצמך, על הדרך שעשית. הייתי מורה בעברי, היה לי כיף, חוזרת הביתה בלי השק הכבד על הכתפיים, אבל יום אחד אחרי מותו של בעלי נאלצתי לעזוב הכל ולבוא לקחת את המפעל על הכתפיים. יכולת להחליט שלא, את אומרת נאלצתי. נכון, נכון. ומה גרם לך להגיד אני הולכת לזה? זהו, אני לא יודעת, אבל היה בי אתגר, היה לי בי כעס, היה בי כל מיני ככה מחשבות שבאמת קשה לי להסביר אותם. כעס על מה? אבל כעס על בעלי שהיה מעשן והלך לעולמו דרך אישון. זה היה בהתקף לב, בדקה כזה, בלי התראה, בלי כלום. קיבלנו את ה בערבית אומרים מסיבה, יעני, זה משהו באמת עוול כזה שקשה לסבול אותו. אבל אתה יודע מה, לא יודעת, אולי קיבלתי כוח עליון גם, שבאתי למפעל, אספתי את העובדים, אמרת להם, אנחנו ממשיכים. והמשכתי ללמוד. וכשאמרת להם, אנחנו ממשיכים, בטח, אתה יודע, את ניסית לשדר ביטחון מצד אחד, ובראש אמרת לזה, אלוהים ישמור, מה אני מבינה פה? אם הייתי חושבת עוד קצת, אז לא הייתי באה לכל ה אבל כנראה מרוב אהבה לבעלי גם, הייתה לנו זוגיות מאוד יפה, והוא עשה הרבה ועבד הרבה מאוד בשביל המפעל הזה, אז אמרתי, לפחות הפסדתי אותו, אני לא אפסיד את מה שהוא עשה. וככה באמת המשכתי את המפעל. איך מתחילים? מאפס. מתחילים ללמוד וללמוד וללמוד. כאילו התחלתי ללמוד על גרגיר הסומסום, איך עובד. אחר כך הפכתי להיות עם מנהל הבנק ועם הספקים שלא נתנו לי אשראים ופחדו ממני והרימו גבה. גם החברה שהרימה גבה, החברה הערבית, שאמרה מה היא תצליח, לא תצליח. אף אחד לא האמין בי, חוץ ממה שאני האמנתי בעצמי ואמרתי, המפעל הזה
כן יעבור וכן יעבוד וכן יצליח. שמתי לי יעד ובכל הכוח הלכתי ליעד הזה, אמרתי, אף אחד לא ייקח את זה ממני, ואני כן אראה לכולם שאישה ערבייה גם יכולה להצליח. את מרגישה שבגלל שאת אישה, בגלל שהגעת בחוסר ניסיון, היו כאלה, וזה עולם עסקי, אנחנו מכירים, זה קרישים מסתובבים שם, ניסו לנצל את זה ואמרו, טוב, תפסנו פיירית פה? זאת אומרת, בהתחלה שלא זיהו נכון במי מדובר? בהתחלה כן. כולם חיכו כאילו מתי המפעל הזה ייסגר, ומי עושה את עצמה, כאילו איך היא תצליח, היא בטח לא תצליח. אבל האמונה בעצמי, האמונה במוצר שלי, האמונה במה שאני עושה, גרם לי כן להצליח. וככה המשכתי לעבוד ולעבוד. היית עובדת כל יום 12-13 שעות במפעל, כדי שאף אחד לא יסתלבט עליי ויגיד, הנה, יאללה, אנחנו עושים ממנה כאילו. אז למדתי כל מיני, אפילו עיבוד שבבי ידעתי מה זה. ידעתי מה זה בדיקה טרמוגרפית של חשמל. ידעתי הכל, לא בגלל שאני חכמה, בגלל הזה שלמדת, ישבת ולמדת. אני רציתי ללמוד וללמוד וללמוד, והגעתי לממדים טובים בסוף. בעדינות, לא בכוח ולא מתחרה עם אף אחד. אני עד היום, מה שחשוב לי זה לעשות מוצר טוב, איכותי, בתוך המפעל. לא מסתכלת, יכול להיות שתגיד איזה סחר זה, איזה ראש זה, אבל זה מה שאני. אני אכפת לי להיות עדינה בשוק, טובה בשוק, עם מוצר מצוין, וזה ההצלחה, וזה סוד ההצלחה שלי. אבל יש לא מעט חברות שמייצרות, בטח טחינה, זה הפך להיות ככה מוצר בכל בית, בטח בכל המהפכה הבריאה הזו. מה בידל אותך? זאת אומרת, את יודעת, את שוחה כאן באוקיינוס עם הרבה דגים שכולם עם ניסיון, וכל אחד חושב שיש לו את המותג הכי טוב. אני לא מפחדת מהאוקיינוס הזה. אני בידלתי את עצמי בייצור הטוב, האיכותי. כאילו, אני אספר לך מה עושה תחינה טובה. זה שני אלמנטים. זה הזן של הסומסום, דבר אחד, ודבר שני זה שיטת הייצור. אנחנו היחידים בארץ שעדיין מייצרים בשיטה המסורתית של פעם. אז השיטה הזאת שעברנו למפעל החדש, שילבנו אותה עם טכנולוגיה. אז טכנולוגיה ומסורת ביחד, זה עשה מוצר טוב ואיכותי. והיום אני מתחרה על האיכות, אני לא מתחרה לא על הגודל, אני לא הכי גדולה ואני לא הכי מפורסמת, אבל אנחנו הכי טובים מבחינת איכות, זה בוודאות. הפרסומת אומרת שחומוס עושים באהבה, ותחינה מה? גם באהבה. גם באהבה. גם באהבה. תגידי, נגיד קושי אחד שאת צריכה להצביע עליו, שהוא באמת הוא היה הדבר הכי קשה לך בכל המסע הזה. הקושי שלנו היה למצוא עובדים טובים. גם בפריפריה, כולם חושבים, לכם אין בעיה, לא כמו במרכז. איפה אתם יושבים? אנחנו יושבים בכפר ברוך היום המפעל, אבל אני אישית מנצרת. למצוא עובדים, עובדי החזקה, עובדים של ייצור, עובדים של מילוי מכונות, זה קצת היה קשה בהתחלה למצוא אותם, אבל לאט לאט, עד שהסתדרנו והתייצבנו, זה לקח לי המון שנים. אבל תודה לאל, היום המצב טוב, בגלל שאין בתי ספר מקצועיים, אז ביטלו את הבתי ספר מקצועיים, אין אנשי מקצוע. ולכן עד שאתה לוקח את הבחור ומתחיל ללמד אותו בשטח עצמו, זה לוקח זמן. חלק מהיכולות שלך לנפץ תקרות זכוכית, זה גם העובדה שלך שאת לא חוששת ומדברת גם בנושאים שחשוב לך, כמו למשל התמיכה בקהילה הגאה במגזר הערבי, תמיכה שעוררה הרבה עדים, כמה זה תרם לעסק, קלקל, כמה חששת שהאמירות שלך יכולות לפגוע בעסקים בחברה שהיא מסורתית. אמרתי לך בהתחלה שאני אישה אחראית. האחריות שלי כלפי החברה וכלפי האחר. אז אני אוהבת לעזור לכל האנשים החלשים. אז הלהט"בים בחברה הערבית הם במצוקה. המצוקה הזאת גורמת להם לצעוק ולהגיד, אנחנו צריכים עזרה. ואם כל אחד ייתן את האגב שלו ויגיד, מה אכפת לי? אז למי אכפת? מי יעזור? לא רק להם, כאילו, אני עוזרת גם לאנשים עם מוגבלויות, ואני עוזרת לנשים, אני רוצה שאנשים יצאו לשוק העבודה ויעבדו, ו-70% מהנשים הערביות לא עובדות, אז זה גם חשוב לי. אז שני הדברים האלה, גם הלהט"בים וגם הנשים, שיהיה להם מרכזי תעסוקה ויעבדו, זה האג'נדה שלי בלתת לחברה ולעזור. אני קטונתי, אני לא סופר-וומן, אני לא אתקן את העולם, אבל אם כל אחד מאיתנו נתן לו דבר קטן ממה שהוא יכול לעזור לתת, למאמץ הכללי. לעזור לחברה הזאת כאילו לצאת. תראי,
הוכחת שאת לא חוששת מלעשות שינויים גדולים בחיים שלך, גם הצלחת בהם. את כבר מסתכלת על התחנה הבאה? זאת אומרת, אתה יודע, אני שומע אותך, אני שומע כאן, אתה יודע, פעילה חברתית, שלא לומר פוליטיקאית אולי לעתיד. זה משהו שמדגדג לך, שמעניין לא, אותך? לא, חוץ מפוליטיקה אני יכולה הכל, אבל אני לא פוליטיקאית. לא מתאים לי אפילו להיות פוליטיקאית. אני כן, יש לנו עכשיו תוכנית לבנות עוד מפעל, ועוד מו"פ ועוד חידושים, ומקווה שנצליח עוד ועוד. יפה, ג'וליה זהר, תודה רבה שבאת, ושוב, ברכות, כל הכבוד. תודה, תודה.